גם הלילה תושבי הדרום לא ישנו בשקט. מערכת כיפת ברזל ירתה שתי רקטות ששוגרו לעבר העיר סדרות. רקטה נוספת ששוגרה נפלה בשטח פתוח. אזרח אחד נפצע באורח קל ושניים לקו בחרדה. לפנות בוקר צהל יצא למתקפה נוספת ברצועת עזה. הפעם היעד היה אתרי אימון של ארגון הטרור חמאס ומבנים להכסנת אמצעי לחימה. גם שר הביטחון אביגדור ליברמן מבין שהשקט שאפיין את ההרתעה מול חמאס בדרום הסתיים. הירי האחרון מרצועת עזה לכיוון הסדרות אין לו קשר להרתעה הישראלית, אלא למאבקי פנים תוך פלסטינים, בין ארגונים שונים ובין פלגים השונים. אנחנו יודעים מה לעשות, איך לעשות ומתי לעשות. הבוקר כבר הוחלט לסגור את המעברים במטרה לאותת לתושבי הרצועה כי חוסר הרסן של ארגוני הטרור יעלה במחיר שגרת החיים. מהיום אין כניסת סחורות ומעבר אזרחים מתאפשר רק במקרים הומניטריים. במערכת הביטחון מעריכים כי הלחץ מצד האוכלוסייה יערים קשיים על החמאס שחייב לקחת אחריות על הנעשה תחת ריבונותו. אני מקווה שתושבי רצועת עזה יכריחו את ההנהגה שלהם להשקיע את כל המאמצים וכל הכספים בשיפור הכלכלה ברצועת עזה ולא בחפירת המנהרות וייצור רקטת וירי כנגד ישראל. גם הלילה ביצעו כוחות הביטחון שורה של מעצרים ביהודה ושומרון, בעיקר נגד פעילי טרור של החמאס. המטרה לייצר הרתעה בשטח ולהעביר מסר ברור, ישראל לא תבליג על אלימות וטרור.